לפני שנראה טבלה מעניינת, פעם אחת בתורה מופיע אסון במכה, לא יום ממש באותו דילוג מופיע המקום באמת המדויק שזה נקרא מינה, ממנונה לו, כפי שנראה, שבו, שבפעתי מכה שלא, אלא בלו עלי הרגל, והאסון קרה שם. אם כן, מה שנראה זה באמת היה כותרת בעיתון, דיווחים לפחות 717 הרוגים צויים מהדוחק בתפילה של הרגלים במנה, מאמין השורים שבפעתי סעודיה. זה מה שההמשך של המישורים למטה, בפעתי מכה שבסעודיה. אם כן, מעניין, פעם אחת בתורה זה מופיע, אם לא הרבה פרטים, אבל מעניין, כפי שאמרנו, ההופעה היחידה ואפילו המיקום המדויק שזה המינה, כפי שהידיעות מביאות על המקום שהוא היה תפילות של עולי הרגל במנה שבפעתי מכה שבסעודיה. כן, נראה את הטבלה, וכפי שאמרנו, מאוד מעניין באמת, מה שריפסנו בהתחלה זה היה אם מופיע אסון מכה, אסון במכה לא מופיע בדילוג, אבל אסון במכה, כלומר לא אסון, אסון במכה מופיע פעם אחת בתורה, כן, אסון במכה, וכשהסתכלנו על אותו דילוג, ממש לא יאומן, המקום מופיע פה בדיוק כמו שמופיע בעיתונים, הנה, ממנון א', ממש האסון שהיה במכה, למעשה זה בפעתי, בעמק, סמוך למכה, וכשם קרה אסון הנורא, השנה מופיעה מפה, תשע"ו, ומעניין גם הופיע פה שזה כיוון קשור לאיסלאם, אסון שקשור לאיסלאם, בכל אופן באופן כללי, זה מה שמצאנו פה, לא חיפשנו עוד דברים, ייתכן שיש עוד רמזים ודברים אחרים, אבל מה שמצאנו זה, וכפי שמענו, המעניין זה שפעם אחת בתורה זה מופיע, ובדיוק המיקום המדויק של המקום שזה המין, הממנו לארץ.